שלום לכם צופים יקרים, פרשת כי תשא. בתוך הפרשה הזו מקופלת פרשייה קטנה, מדהימה. מלמדת על יחס הקרבה הבלתי רגיל בין משה איש האלוקים לבין הקדוש ברוך הוא. ודיבר השם אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו. פנים אל פנים, אין הכוונה במבטים, אלא הכוונה משה שואל והשם משיב. הקדוש ברוך הוא שואל ומשה משיב. כאשר ידבר איש אל רעהו. הקרבה הזאת הייתה כה גדולה, אז שמשה רבנו העיז לבקש בקשה שבן אנוש לא ביקש, והתורה מתארת את זה. ויאמר הראני נא את כבודך. והקדוש ברוך הוא עונה לו בצורה מתחשבת, עד שאומר לו, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני אדם וחי. משמע, אחרי שאדם נפטר מן העולם, הוא רואה את השכינה. אי אפשר בעיני בשר לראות את השכינה ולהישאר בעולם, כי האדם נמשך כפרפר אחרי האור. הוא פשוט נעלם. נפשי יצאה בדברו. אבל כאן נשים לב לעוד משהו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מוכן לעשות משהו למענך. וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. מה זה וראית את אחוריי? הרי הקדוש ברוך הוא מעל הגוף, לא גוף, אינו דמות הגוף. לא שייך אחור ופנים. אז לומדים את זה מהדברים שהקדוש ברוך הוא בעצמו אמר. וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. אתה רוצה לראות אותי? תסתכל בעקבות שלי. מה אני משאיר אחרי הביקור? אתה רואה חנון רחום? זה אני. הייתי פה. כלומר, אתה תוכל לראות אחריי את עקבותיי, אבל לא אותי. במילים אחרות, אנחנו לא יכולים לדעת כיצד השם פועל בעולם ברגע שהוא פועל, אבל בפרספקטיבה של זמן, אחרי הזמן הזה, נוכל להבין מה קרה קודם. זהו, וראית את אחוריי. כאשר אדם מאיר בפנס אל עבר הלוח, בחדר חשוך, האם אפשר לראות את קרן האור? לא. אז מנוע אנחנו רואים את השביל של האור, אנחנו לא רואים שביל של אור, אנחנו רואים את האבק באוויר שהוא זוהר מפגיעת האור. אנחנו יכולים לראות את המשטח שעליו פוגע האור, אבל לא את האור עצמו. אתה יכול לראות את המקור של האור, אתה יכול לראות את איך שהוא פוגע, אבל את האור אנחנו לא רואים. ואם רואים קרן, אנחנו רואים אבק זוהר, כי האור פגע בו. אז אם אור פשוט אנחנו לא יכולים לראות, איך אפשר יכולים לראות את אור השם? ואם על השמש, שהיא אור פשוט, אנחנו לא יכולים להסתכל, אין לנו את היכולת בעין בלי שהיא תיקווה, בלי שהיא תשרף. אז איך אפשר להסתכל על כבוד השם? אבל זה גם מסביר לנו מה פירוש שכינה במערב. וכי השכינה יש לה צדדים? מה פירוש במערב? אלא, כשאדם עומד או שוכב על ארץ ישראל, הפנים קדמה זה צד מזרח. האחוריים זה הים, צד מערב. יד ימין זה הנגב. יד שמאל זה הצפון. לכן כתוב, צפון וימין אתה ברתם. וגם פנים זה קדמה. ואחוריים זה ימה. לכיוון הים התיכון. אז מדוע השכינה במערב? שכינה במערב פירושו באחוריים. ומה פירושו באחוריים? וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. כלומר, לראות אחוריים פירושו להבין אחר זמן שפה היה ביקור אלוקי במקום, לפי התוצאות. לראות את השם אי אפשר, אבל תוצאות ביקורו, תוצאות הופעתו, תוצאת הארתו, זה אפשר לראות. אחר כך. וזהו אחוריי,
וזהו שכינה במערב.